שמי אורי פינק, ואני קומיקסאי. אני עושה קומיקס למחייתי. האמת שהגעתי לקומיקס די במקרה, פשוט הייתי מקשקש במחברות בכיתה א', ולמורה פשוט נמאס מזה, אז היא נתנה לי מחברת חלקה, ומצאתי את עצמי בעצם תוך כדי שיעור עושה קומיקס. שבתור ילד הייתי מאוד יצירתי, הייתי מתעסק עם המון תחומים, הייתי גם מצייר, גם כותב, הייתי עושה הרבה הצגות, הייתי גם משחק בהם. ועם הזמן פשוט מצאתי את עצמי בסוף רק עם הקומיקס, כי בקומיקס בעצם זה התחום היחידי שאתה יכול לעשות את כל הדברים האלה. אתה גם כותב, אתה גם מצייר, אתה גם משחק, אתה גם מביים. וזה מה שאני כל כך אוהב בקומיקס. קומיקס זה תחום שאני לבד יכול לעשות מה שאני רוצה, איך שאני רוצה, לא תלוי באף אחד. וגם להמחיש את זה בצורה ויזואלית, שאנשים יכולים לראות את הסיפורים שיש לי בראש. בגיל 15 רציתי את הקומיקס הראשון שלי, שזה סאברמן, שזה בעצם הגיבור על הישראלי הראשון, שזה תחום שמאוד משך אותי כל השנים. למרות שהוא תחום מטופש לגמרי, כאילו הניסיונות לעשות גיבור על ישראלי, זה, למרות שאני הייתי הראשון שיצר אחד, זה סך הכל נראה לי דבר די מטופש. אבל הקומיקס שהכי מכירים אותי, אתם הכי מכירים, אני מאמין, זה קומיקס זבנג, שהוא קומיקס שכבר מופיע המון המון שנים. התחיל את דרכו במעריב לנוער, היום כבר יש ספרים, יומנים, הייתה גם סדרת טלוויזיה, יש עכשיו גם עיתון שיוצא מדי חודש, ירחון, שהוא כולו קומיקס. זה בעצם היה חלום שלי כל השנים לעשות עיתון של קומיקס. ואני פשוט, זאת אומרת, אני עובד בעיקר רק בזה, מדי פעם מלמד. זה בעצם החלום שלי, לקום בבוקר לצייר קומיקס. אני חי מדדליין לדדליין, אני לא יכול, אני לא מבין את האנשים שחיים, כאילו, לכתוב נובלה ענקית שלא יודעים מתי היא תצא. אני חייב כל שבוע למסור את העמודים שלי. זה בעצם ככה השיטת עבודה הכי טובה. תמיד שואלים אותי מה אני יותר, סופר או צייר. אז אני אומר, אני לא זה ולא זה, אני קומיקסאי. קומיקסאי זה לא סופר ולא צייר. זה מישהו שמספר סיפורים בעזרת ציורים. כאילו, אני בעצם לא, ברגע שאני צריך לכתוב משהו, שזה טקסט בלי כלום, בלי ציורים, אני לוקח לי המון זמן, אני מאוד מאוד מתקשה בזה. ברגע שאני צריך לכתוב סיפור קומיקס, זורם צ'יק צ'אק, כאילו אפילו דבר האורך שאני כותב בעיתון שלי, לוקח לי המון זמן. אבל לעשות קומיקס זה בכיף, זה בצ'יק צ'אק. זה השפה שלי, זה אני מרגיש הכי נוח, וזה גם לא כדבר כל כך מסובך, זאת אומרת, אני גם אומר לאנשים, אני גם לא צייר כזה גדול, אני לא מרגיש שאני מצייר נורא באופן יוצא דופן. אני פשוט יודע לצייר, לספר סיפור בציורים. אני פשוט, זה סוג מסוים של עשייה, קומיקס. זה לא לכתוב ולא לצייר, זה משהו אחר. הייתי רוצה להקריא לכם קטע מהספר שכבר קצת ישן, קוראים לו הבלי משיח, שזה ספר קומיקס שעוסק אך ורק בנושא המשיח. כל מיני קומיקס, וגם הספר הזה היה פרויקט הגמר שלי בבצלאל, שזה גם היה פרויקט הגמר הראשון שהוגש בקומיקס באקדמיה. אוקיי, אז הקטע הזה מתייחס לאיזשהו ציטוט לגבי המשיח, שכתוב כי מתוך העם הוא בא, שזה משהו שהרמב״ם אמר. הבא בתור, בן אדם מספר 9-6-3-8-1-6-6. כן. איפה אתה רוצה להיות משובץ? בגן עדן המשיח. אני רואה בתיק האישי שלך שאתה חובב חזיר מושבע, ושאתה כבר שכבת עם 37 בחורות שונות, ושאתה בכלל לא נשוי. אחת מהם אפילו עשתה הפלה. הפגנה של שלום עכשיו, ומה עם הסרטים ביום שישי, והשיחים בשבת, ואתה רוצה להיות משובץ בגן עדן? המשיח? כן. תראה, באמת לא התכוונתי, לא ידעתי שזה כל כך רציני. תמיד היו לי קצת רגשי אשמה, וחוץ מזה, יש לי פטור ממקומות חמים. שקט! הייתי צריך לחשוב על זה קודם. אתה משובץ לגיהנום, זה ילמד אותך. המשיח? כן. יש לך דש מרובן. ממי? רובן, הוא היה איתך במילואים, זה אבא שלי. באמת? רובן, זה אבא שלך? באמת? מה שלמה? בסדר, אתה יודע, חיים. טוב, אתה אומר שיש לך פטור ממקומות חמים? כן, המשיח. אז תשמע, אתה משובץ בינתיים באופן זמני בגן עדן. אם תהיה בסדר, נדבר הלאה. כן, המשיח. תודה. הבא בתור.